לא, לא, תעמוד. לא. לא, פה ושם. אבא שלי מנסה, אני לא מושלם. זה זורם אצלי בדם. כמו איש מרגש. אני מופלש. אני יצאתי ב5. באתי לגלות לכם את הסוד. לעולם וכיף שבו הכל ורוד. כל מה שצריך זה רק לרקוד. הלאה לא שמעתם, יאללה לעמוד. להזיז את הגוף קדימה ואחורה עם מבט חשוב. גם ידע למודל וחצי סיבוב. וכך גבוה לנסות לעוף כמו כישוף. רגע, שיעור בבית לעשות שמח. סטופ. אני חוזר לכם למה זה קודח. למה לגלות לכם את הסוד. וכיף שבו הכל ורוד. כל מה שאפשר זה רק לרקוד. הלאה לא שמעתם, יאללה לעמוד. להזיז את הגוף קדימה ואחורה עם מבט חשוב. שים את העלמות חצי סיבוב. אורי, זה סתם תופס לך מחשב בפלאפון, תעשו כל הסרטונים האלה, תדע.